מה זה שמה בשמיים? לא ציפור ולא מטוס. זה חלום שלא נגמר, זה חלום שלא נגמר. זה כתב מי, זה כתב מי פעם פעם. זה כתב מי פעם פעם פעם. מתקשרים אל השיחה, נו כבר איפה אתה? בא והחיטייס והשני שוב ריקות ואני כל היום טס על הביטים בראש כבר יודע מה הכיוון, מה השיגעון, מה הבאס ואמא כבר צועקת, אך צועקת מטורף אתה מטיס כל לשכונת הלגמרית מגזרה סקר סקר פחדי שכל על השפחה מה זה שמה בשמיים? לא ציפור ולא מטוס זה קרי פייס וכינהו לך זה קרי פייס וכינהו לך זה כתב זה כתב אני אוהב את עבר, זה רק בזכותנו פה זכות הורה יצא לי, יש לי עיד את הגג יש לי סטייל, יש לי מוד, יש לי פליי, יש לי גרוב כל החיים אמור לבעל, אני יושון, אני גמור אני מקום ראשון, אני משתור את הטבעם שלי קעון מטורף, אני מרים את הרף, אני יושב על הביט, אני פצצה מהילף, אני פצצה מהלכת פף פף פף, רק דגים מתים שוכחים ממזרם אבל אני יותר בקטע של שיחה חופשייה נדע אני בחצה וגאל הרתמה על השעון מסוגלת פעם שיעה הברברים הלבנים שוב עפים לאור ואני הולך קדימה לא חוזר לאחור שושקע מבק סמה בין עמיד לא ציון צבוע כתב מצרת בגבלה אנו מחשידי קוראים מי עשתה פשקה לקרישה בפארקי די סביה יסח תוך צודי שאני אוהבה לקחה אני פרס קומעת שאביה לפה